שלום. נעים מאוד. אתה יושב שם, וענת אולי תקשי רגע רק לשירותים. בוא נתחיל להסתכל על העובר. אני רואה שאתה מתרגש. רגע, זה בן? אני רוצה להכיר לכם טכנולוגיה חכמה, שרואים את העובר בצורה מאוד ברורה. בסדר גמור. כל הזמן אומר לה שאני אף פעם לא מבין מה... מה זה? וואי, בוא... הוא דומה לך! הוא דומה לך! ברור, עם השפתיים אותו. כי הוא הלב שלי ככה. רגע, I'm waving. איזה יופי. וואו. זה שלו, וויליאם. I don't know what to say. Oh, you don't know what to say. יפה. מה זה? Like Facebook Live. I like מה זה? זה כאילו התינוקת שלי עכשיו פה. חיים של אבא. רגע, סליחה, זה הטלפון שלי. הוא נראה לי מבסוט. הוא עושה כפיים. איזה קטע. היא שומעת את המוזיקה. איזה חמודה. איך זה יכול להיות? What the hell? There is no way. אני רוצה לראות את הבולבול שבאמת יש. ראית בולבול מקודם. אחד ממד, זה נראה יותר טוב. תראה, מה זה? אוי, תסתכל! מה זה? הוא עושה זה. אוי! מה זה? What the crap? מוצר, תשים לי מוצר! איך אמור? רגע, זה בן?